שנה הבאה. איזה פעם. אני צפה ירימה. לאכול. נו, שולה, את הזמרת. בריאות, הצלחה ונחת. אובן, אובן. כן. שים, שפוך קצת. תבדוק לו מה אתה מלכה לגויים. הוא לא חייב לשתוק. בוא תראה, קצת היין שאתה תלוף הביא עם הפנסיה הגדולה. העיקר, העיקר. קצת יש כל יום. אני לא יודע. נרשון, תשמע. אתה מקנה בפנסיה של ארבין? לא. כואב לי, לא כואב לי. כואב לי, לא. מה אתה מקנה? כואב לי. כולם כואב, כולם כואב. אף אחד לא למה? מה אכפת לך מהמשכורת שלו? לא אכפת לי, כואב. זה הבית שלו. הברק הזה, הברק הזה. הברק זה חזור הביתה. וביבי מנהלים את זה כאילו סרט מטכ"ל. מנהלים סרט מטכ"ל. אתה רוצה את ליבני, לא? את ליבני אתה רוצה, לא? מי? את ליבני אתה רוצה. כן. כן. איפה הוא רוצה את ליבני, איפה? גרשון, אז איפה ישבת באירוע? לא? רק ליברמן, מוטיק, רק ליברמן. אני הייתי מזיין כבר שהוא מדבר על החיונים. מי, יוסי? הייתי רב שגר בו עוד קצת. היית עובדת קצת. להגיד לך משהו? בבחירות הבאות, ליברמן ראש ממשלה. לא, אחד בסיכון. מה אתה עושה ככה? למה, אם ליברמן ראש ממשלה אפשר להתמיד? אמרו את זה גם על בגין. לא, בגין לא, מה אתה בכלל? מה אתה בכלל משווה בין בגין לליברמן? אוכל ירקות. מה אני משווה? איך הוא יגיד את זה? אתה עמקי וחירות. בחיים לא אמרו את זה על בגין. אותו דבר אמרו. אתה היית ילד, אתה לא זוכר. אותו דבר אמרו על בגין. הוא יהרוס את המדינה. ימני פנאטיק תמיד היית, למה אנשים כמוך לא תהיה מדינת היהודים? תגיד לי, למה אתה אומר פנאט? הוא פנאט? כן. הוא סתם דביל. סתם דביל? הוא היה תמיד דביל, לא מהיום. מי זה ליברמן בכלל? ליברמן אמר גם... שיחזור לאיפה שהוא בא, הוא לא היה בשום מלחמה. לא, הוא אמר להם. בשום מלחמה ליברמן לא היה. בשום מקום הוא לא היה. תן לו חזק. זה שהיית במשחק. על מה? על המדינה הזו. מה הם רוצים? מה הם רוצים? הם לא רוצים. לא, לא. הציעו להם. הציע להם. אנשים כמוך יקברו את הארץ הזו. מי רואה זה מקבל ממך? אתה עשית רק כסף. אני רק כסף. רק כסף. אתה סיכר הכסף ובנימים כמה שיותר עוד דבר יש פה נשים הייתי אומר לך תקניקים לא? תראה מה אני הגיע נקניק, נקניק גמבה הוא נתן לך עוד 200 גרם את כל 200 גרם כבר שם כן? שולה, את כל 200 דורות שתהיה בבעלות יהודית ותהיה שמחה ומאושרת לא עם אנשים כמוני לידך לידך שכחת להוסיף לא עם אנשים כמוך לידך ארגונים שרוצים שהילדים שלהם והנכדים שלהם והדורות הבאים יחיו בוא אני אגיד לך את ההבדל בינינו לילדים שלי יש אזרחות אמריקאית כולם פה בישראל לא עזבו אפילו ללמוד לדקה לארצות הברית. למה? למה? כי הם אוהבים את מדינת ישראל. נתנו. מה נתנו? לא נתנו כלום עד היום. נתנו את עזלה. כוס עמק מה שנתנו, חבל על מה שנתנו. רגע, לאמא שלך הייתה פיילה. לאמא שלך הייתה פיילה שאתה מעלים את כוס האמא שלי בקבר? נכון. מה שהוא עשה לנשים. קצב עוד לא חלם על זה! חכם לו אולי נשיא, לא התלוננו עליו! אתה מאשים אותו בקצב? קצביות! קצביה! אמרתי קצב הוא ילד קטן ואפס לידו! למה אתה מתכוון? מה שהוא עשה להונגריה! מה שהוא עשה להונגריה! אף גבר לא היה יכול לעשות! ההונגריה אני ראיתי! זה היה בהסכמה! מה היה בהסכמה? הכל היה בהסכמה. לא, היא הסכימה. אימא שלה הסכימה? לא, היא ואימא שלה הסכימה. אימא שלה הסכימה? כן. לא, היא רצתה טרמפ. אימא שלה הייתה בחדר השני, ואם היא הייתה יודעת, היא הייתה... היא רצתה טרמפ. תכף לא יודעת. מה, היא רצתה טרמפ? לא, טרמפ. אתה גם משקר. טרמפ! טרמפ! בשלום. אימא שלה הייתה עושה... אז רגע, היא מטרמפ, היא קיבלה טרמפ. אבל היא לא ידעה מה אתה יחס, מה שאתה משחק איתה. היא נתנה טרמפ. משחק ככה, ככה עם הידיים, ככה. קריקה, קריקה, זה לא אגוד, אתה יודע למה? זה לא פר. כי אתה סתם קינית. נכון. זה לא פר. אנחנו מאחלים לכל הנוכחים, לכל בני משפחותיהם, לעובדים,
לחברים, לעובדות. לעובדות אנחנו לא מאחלים. שנשתה רק את הוודקות הכי טובות, וחס וחלילה לא מי ים. נכון. שהמדינה שלנו תמשיך. שיהיה לה הרבה גז. יש סוף לזה? שני תת אלופים, רק אלוף משנה אחד, אני לא רוצה להגיד מי זה, וסגני אלופים פה עוד זבר. זה נכון, מסתובבים פה, יכולים לקלוט את המפות. ההוא שהפעיל פרוטקציה בקבר כבר, הוא לא יכול להפעיל אותה מהקבר. אני שמעתי שמופז זה האיש שלו. מופז של מי? שלו. גייזון. הוא לא בן מופז בכלל. בטח. מי נקליט? מופז היה רמטכ"ל. מי שהכין את הניירת ודחף, זה אחד שישב בפיקוד שם בדיחות כל הזמן, מגרשון. גרשון יספר בדיחות. גם היום. הרי איך? אז בגלל זה הוא קיבל את... הרי איך הוא קיבל... זה... לא רוצה ל... אבל בסדר, אבל הוא עכשיו גם מספר בדיחות, יש לו פזם. אז זה יכול לקבל פזם. פזם למה? לתת-אלוף. אתה משווה אותו עם אחד שנלחם, היה מח"ט גולני. לא משווה, למה משווה? סמרטוט כזה. כל אחד פרייר. תשאל את הדביל הזה, כל בוקר היה מציע לי, תשאל אותו. אני לא יודע מי הדביל. גרשון. אפילו בית המשפט, כולם חשבנו שקצב יצא זכאי, ויצא שהוא הדביל, ואולי אתה אל תצא הדביל. גרשון, קום רגע, קום רגע, תראה להם איך היית מצזיע לי כל בוקר. ככה. לא, עם היד השנייה. עם פה פתוח, הייתי מתפעל ממך. רגע, ולא הייתי צועק עליך. רגע, ולא הייתי צועק עליך, גרשון? לא, כן, הייתי מתפעל ממך, הייתי ככה. ממש התרגש. תגיד לי, את לכם הזיעו בשמאל? מאחל שנה טובה לכולם. אמן, אמן. ואם נולד רמאי אחד בעולם, ותחמן, זה גרשון שפירא. זה הצלה שלך? האיש הזה... כשאני קונה אצלו דברים, אני הפסקתי לקנות. ארווין, אל תקנה, הרון, אל תקנה, חברים, אל תתקרבו אליו, הוא לוקח עלינו 60% רווחים. כן, אותם מיליארדים. רק 60? אז הוא עושה לך הנחה. אז עכשיו ככה, שימו לב שמאז שנכנסנו, הוא יושב כל הזמן. למה הוא שם לב לקופות שמישהו חס וחלילה ישים יד על הקופות? אני בודק כמה כל אחד אכל, מה שאתה... אם יש רמאי עלי אדמות, זה גרשון שפירא. יש כאלה שרוצים כרטיסי ביקור מדמונד לפייה ו... לאלפן בלו! לאלפן בלו! לאלפן בלו! אני צריך לשלוח את האוטו, אלפן בלו, אתה יכול להגיד... יש לך איזה כרטיס ביקור, תן לכם את כרטיסי ביקור. לאלפן בלו! אהרון ואני, השאר נסבלי, אשכנע... והוא? והוא! נזכרת, נזכרת פתאום שהוא לידך, אה? איי, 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 איי. זה משהו שעודנו. מי שם רימון פה והתפוצץ ב-48? קליין. מרוקאי! טמבל, מרוקאי! אבל בשנייה זה היה קליין! למה הוא חשב לרימון? קליין! קליין זה רב סרן קליין! קליין! סמג"ד 53. נכון, אשכנזי! אבל המרוקאי הראשון שנתן דוגמה שאחרים לא יפצעו, שם את הרימון פה וזה. אני אומר להם תמיד, ככה אל תעשו. ועושה את כל השטויות ואת כל הדברים, ואומר להם ככה אל תעשו. לקחתי לו את כל הכסף ואמרתי, ככה אל תעשה. ככה אל תעשו. אשת חיל מימצא. שולה אישה גדולה, אם העסק הזה עובד זה בזכותה, לא בזכות, גרשון לא עושה כלום, לא עשה כלום, והוא עוד לא... קודם כל הוא עושה משהו, הוא לא מפריע. הוא מפריע, הוא לא מפריע. אתה לא יודע כמה הוא מפריע לארווין, אני יודע, אני פה.